Nu, uf, la mezzo nit cali. Asa. תמיר. אימאלי, תוכי. מה קורה, פשוש? אני רואה המסור החשמלי, וזה נתקע לי כל הזמן. זה לא פייר, שמתי פה 100 מגה. שים גם 1,000 מגה. כבל תתימי יש לך? לא חושב. אסוס, פאוור אנג'ן. נו, מפחיד לך את השואלים. מלח מים, מלח מים, מלח מים. בזק בינלאומי, חברת האינטרנט מספר אחת על פי תפיסת הגולשים, מאפשרת לכם גלישה בביצועים מהטובים ביותר במהירויות 10 מגה ומעלה ברשת הפאוור NGN המבוססת על כבל האינטרנט התת-ימי. למסלולים החדשים שבמבצע, חייגו עכשיו. בזק בינלאומי.